עברית קישור דבי אמהם נובי עזי. עקי גיטרה מוה, כלי בדילים כוונה, הן עזי טבישי קישור בהם. בורה. מהסיפת כרשאר נזרם ומורבי, זוזו סוכי גריסת איזה וו. כאן אישור נאמר ובאגן. בייבי, מה קורה? אני בסדר גמור. זה מקסים היום, נכון? בבוקר הייתה תחושה שהיא קצת סגרירי, אבל אז השמש פתאום יצא. יש ממש ריח של אביב כזה. תכננתי לעשות היום המון דברים, אבל הזמן רץ לי. והנה, לדעתי ממש בקרוב השמש שוקעת. מה איתך? רצת מפה מהר קודם, הכל בסדר? כן, הכל פיקס. מדובר ביוונה של אמא שלי. יופי. היא מזמינה אותך לאוכלת ערב, אצלנו בשש. נהדר. רגע, מה? בסדר, מה את בלחץ? יש לך שעה להתארגן. להיפרד מהפיג'אמה. קודם כל, תודה על ההזמנה. אבל אני מאוד מאוד עייפה. אולי נדחה את זה לפעם אחרת? אין סיכוי שאת אוכלת לבד. אני לא ממש רעבה. בסדר, עוד שעה תהיי רעבה. כל יום אחר בשמחה, פשוט דווקא היום לא נוח לי. מה, לא בא לך לכל האנשים? אין בעיה, אני אביא אוכל ואבוא לפה. הכי טוב. נהיה רק שנינו, נאכל ארוחה רומנטית, נראה איזה סרט טוב. מה את אומרת? בסדר, אני אבוא לארוחה. יש! יש! זוכרת איפה אני גר, נכון?